למה הרבה אנשים הולכים לבית העלמין ולא מתפעלים? כי זה היצר. היצר מכניס לפה סוג של אדישות, סוג של קרירות, דוחה את המחשבות הלא טובות. אני לא עכשיו, יש לי עוד 60 שנה, דיה לצרה בשעתה. כל אדם אומר, אני צעיר. הוא בן 80, אומר הוא צעיר. בן 90, הוא רוצה לחיות. היה זה אחד, לפחות יש לו 90 שנה. לפחות. או 85. על מקל, בקושי הולך. אני הייתי בבנק. והוא בא לבנק. ונכנס לפקיד השקעות ואני שומע אותו. הוא מבקש ממנו תוכנית חיסכון. שתניב תשואה בעוד 10 שנים. איזה תשואה הכי טובה יש לו להציע. הסתכלתי עליו, עוד 10 שנים כבר יהיה באותו עולם, כבר ותיק, לא יהיה עולה חדש. על איזה צורה מדבר עכשיו, בדיוק מקבל עכשיו ריבית, בעוד 10 שנים. בן אדם בן 90 חושב שיחיה עוד 100 שנה, הוא לא מאמין שהוא ימות פעם. כל בן אדם אומר, יש לי עוד זמן, ולך תדע, אולי עוד 20 שנה ימציאו איזו המצאה שבן אדם לא מת. ימציאו איזו זריקת פלאים שמחזירה את הבן אדם להיות צעיר. אולי? אולי המדענים יגלו איזה כדורים כאלה, איזו תרופה שלוקחים, ופתאום הבן אדם נהיה צעיר. היה כפוף בקופה, פתאום נהיה צעיר. זה נהיה, לך תדע, ימציאו. ואז מי אמר שהוא ימות? אולי ימות. אולי ימציאו איזה מקפיא. יש כאלה מקפיאים את עצמם, אתם יודעים? יש כאלה באמריקה, משלמים הרבה כסף, שאחרי שהם מתים, מיד שהוא מת, כשהגוף חם עוד עדיין, שמים אותו בהקפאה עמוקה. למה? אולי בעוד 100 שנה, 200 שנה, ימציאו איזה משהו שמפשירים בן אדם והם חיים אותו, אז למה שימות וירקב? מקפיאים אותו, שאם ימצא איזושהי זה, אז יעשו לו תחיית המתים. אז הוא יקום בעוד 200 שנה, בעוד 1,000 שנים, בעוד 1,500 שנה, מצפה ומייחל. אולי בעוד 1,500 שנה, יעשו לו הפשרה, יפשירו אותו מהקרח, ייתנו לו איזו זריקה, וכל המערכת תתחיל לעבוד, והוא יחזור לעצמו. מעניין, אני הייתי פה לפני 1,500 שנה. מה זה, אנשים עפים באוויר? אני לא יודע איך יראו בני האדם מכשירים, לא יודע איך יראו בעוד 1,500 שנה בכלל, בעולם ישרוד. הרי שיט אלפי שנים קיים על מה? בן אדם דוחה. דוחה את המחשבות. הוא לא חושב. הוא לא חושב על זה שהוא מחר יקרה לו משהו.